אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור השירה לאדוני, כי גאו גאה הסוס ורוכבו, רמה וים עוזי וזמרתיה, ואילי לישוע זלי ואלווהו, אלוהי אביו ארוממנו, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו מרכבות פרעה וחילו, ירא וים ומבחר שלישיו, תורבעו בים סוף תהומות יחסומו, ירדו במצולות כמו אבן ימינך אדוני, נדרי בכוח ימינך אדוני, תירץ אויב וברוב גאונך, תרוס קמך תשלח עונך, יאכל עמוק הקש וברוח אפך נר, מומים ניצבו כמות נוזלים, כפו תומות בלב ים אמר אויב, ארדוף אשיג אחלק שלל, תמלאם או נפשי אריק חרבי, תורי שמו ידין השבתא וברכה, כיסה מו ים צללו כעופרת במים אדירים, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות, או ספל נטית ימינך, תבלהם או ארץ נחית וחסדך, עם זוג אל תנעלת ועוזך, עיני וקודשך שמו עמים מרגזון, חילחש ופלש את אז נבלו, אלופי דום אלה מואב, יוחזה מורד נמוגו כל, יושבי חנן תיפול עליהם, אמא תבפחת בגדול זרוחה, ידמו כבן עד יעבור, עם אחד עוני עד יעבור, עם זוקנית תביאם ובדיתם או בהר, נחלתך מכון לשבתך, פעלת אדוני מקדש אדוני, כוננו ידך אדוני, ימלוך לעולם ועד.